בסרטון הזה אני פותר לכם את כל השאלות של שאלון 382, 3 יחידות מתמטיקה, בגרות נבצרים, שנת 2021. שאלה מספר 1 בעיה מילולית, אני אעשה לנו טבלה של מחיר כפול כמות שווה סך הכל, ונתחיל לקרוא את הנתונים ונראה בעצם מה צריך להכניס לטבלה. בעל חנות קנה מארזי שוקולד משני סוגים, מארז פשוט ומארז מיוחד. אז בואו כבר נכניס פה פשוט ומיוחד. בעבור כל מארז פשוט שילם בעל החנות 40 שקלים, ובעבור כל מארז מיוחד שילם 70% יותר ממה ששילם בעבור מארז פשוט. אז בואו נרשום פה מארז פשוט 40, ופה עבור המארז המיוחד אני רואה שהוא שילם 70% יותר. מה שזה אומר שהוא לקח את ה-40 שח, ושילם את ה-100% ועוד 70%. אז או שאנחנו נעשה כפול 70 חלקי 100, ואז אנחנו נקבל 28, ואז אנחנו נחשב את המחיר הישן פלוס 28 זה 68 שח. או אם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים לעשות את הכל במכה. כלומר, 170 מתוך 100, ואז אתם תקבלו גם 68 שח, אבל במקרה הזה אתם תקבלו את זה במכה אחת, במקום שני מהלכים. אז יפה, אז אנחנו יודעים שהמארז המיוחד עולה 68 שח, הפשוט עולה 40. בעל החנות קנה 200 מארזים ושילם בעבורם 11,752 סך הכל. אוקיי, אז הם שואלים אותי בסעיף א1 כמה שילם בעל החנות בעבור מארז מיוחד, אז כבר ענינו על זה, 68 שח. ועכשיו הם שואלים אותנו כמה מארזים פשוטים קנה בעל החנות. עכשיו פה אנחנו צריכים להתייחס לנתון של הסך הכל, כמה הוא שילם פה, סך הכל, וגם ל-200 מארזים. עכשיו, אנחנו לא יודעים כמה מארזים פשוטים הוא קנה וכמה מיוחדים, אבל אנחנו כן יכולים לדעת שאם הוא קנה X מארזים פשוטים, אז הוא קנה 200 מינוס X מארזים מיוחדים. כי אם תשימו לב, X ועוד 200 מינוס X ביחד, זה מצטמצם ויוצא 200. כלומר, סך הכל מה שאמרתי, הוא קנה X פשוטים, 200 מינוס X מיוחדים, סך הכל הוא קנה 200. זה גם לא משנה אם הייתי עושה את זה הפוך, הייתי יכול לשים פה וככה, זה גם בסדר, אין עם זה שום בעיה. עכשיו, אני רוצה להביע את כמה הוא שילם סך הכל. אז פה הוא שילם סך הכל 40X, 40 כפול X, ופה הוא שילם סך הכל על 68 מארזים, 200 מינוס X מארזים, במחיר של 68 ל-1, וסך הכל על פי הנתון, הוא שילם 11,752 שח. אז יש לנו בעצם משוואה, ועם משוואה אנחנו יכולים לגלות את הנעלם שלנו. אז 40x ועוד 68,200 מינוס x שווה 11,752. עכשיו כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לחשב את הכל, אז נעשה 68 כפול 200. 40x ועוד 13,600 מינוס 68x. עכשיו מה שאני רוצה לעשות, את אלה חיברתי, 40 פחות 68, אבל עכשיו אני רוצה גם להעביר את ה-13,600 אגף. אז 11,752 פחות 13,600 יוצא מינוס 1,848, נחלק במינוס 28, נעשה את זה רק יפה, מינוס 28, ויצא לנו x שווה 66. אז בעצם מה שאני יודע, שבעל החנות שילם 60, קנה 66 מארזים פשוטים, ו-200 פחות 66 מארזים מיוחדים. אז הוא קנה פה 66. בואו נמשיך עכשיו לסעיף ב'. בעל החנות מכר כל אחד מן המארזים הפשוטים ברווח של 80%, ומחר כל אחד מן המארזים המיוחדים ברווח של 75%. בכמה שקלים סך הכל מחר בעל החנות את כל ה-200 פריטים? עכשיו אנחנו בעצם צריכים לבדוק כמה בעל החנות מחר גם את המארזים הפשוטים, אנחנו נדע את המחיר, ואת המארזים המיוחדים, ואז אנחנו פשוט נכפיל בכמות שהוא קנה. אז בואו נרשום פה פשוט, כאן מיוחד. אז אם אמרו לי שהוא מכר את המארזים הפשוטים ברווח של 80%, אז את המחיר של ה-40 הוא קנה, אבל הוא הרוויח 80%. אז הוא מכר את זה גם ב-100% שהוא קנה, ועוד הרווח שלו של ה-80%. אז 40 כפול 180 חלקי 100,
הוא מכר את זה ב-72 שח. אני גם יודע שהוא עשה 75% רווח על החבילות המיוחדות, אז אני פשוט אעשה 68 כפול ה-100% שהוא קנה ועוד 75% רווח. אתם גם יכולים לעשות 68 כפול ה-75% ואז פשוט להוסיף את המחיר המקורי. אני פשוט קיצרתי, אבל זה בדיוק כמו בתחילת השאלה. אז נעשה 68 כפול 175 חלקי 100, יצא 119. אז כאן הוא מחר ב-119, פה היה לו, הוא קנה 66, פה 134, ועכשיו אנחנו בעצם רוצים לראות בכמה הוא מחר את הכל. אז אני אעשה 72 כפול 76, זה 4752, 119 כפול 134, 15,946, סך הכל הוא מחר את הכל ב-20,698. בואו נראה מה הם אמרו. אז זה 20,698. ומהו אחוז הרווח של בעל החנות ממכירת כל ה-200 הארזים? אז בעצם מה שבדרך כלל אנחנו נרצה לעשות זה לקחת את כמה הוא מכר חלקי כמה הוא קנה. פה הוא קנה ב-11,752. בואו נחשב את זה. יוצא 1.761. עכשיו זה לא מוצג באחוזים, אבל בעצם האחוז רווח שלו זה האקסטרה. זה בעצם ה-76.1%. אנחנו נכפיל ב-100, נוריד 100. אז זה בעצם 76.1%. עוד אופציה שאתם יכולים לעשות, אתם יכולים לקחת את המרכיב של הרווח. למשל, המרכיב של הרווח הוא בעצם 20,698, פחות ה-11,752, שזה 8,946, ואז אני אחלק בכמה שהוא קנה, אבל המחנה זה תמיד בעצם ההתחלה, בכמה קנינו. אז אני לוקח את זה ואני מחלק ב-11,752, מכפיל ב-100 כדי להמיר לאחוזים, וגם פה, אם אתם תרשמו את כל זה כפול 100, אתם תגיעו ל-76.12, וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 2, שני קודקודים סמוכים במלבן A, B, C, D, כאשר B זה 4.3, ו-A זה 0.6. עכשיו, קודם כל, ברגע שהם אומרים לנו מלבן, אולי הדבר הכי קריטי פה זה אחד, שיש לנו זווית ישרה של 90 מעלות, אז אנחנו יודעים שהשיפוע הופכי ונגדי, ואם אנחנו נרצה להתייחס לאלכסונים, אז אנחנו יודעים שיהיה לנו אמצע קטע. כרגע אני יודע שיש פה שיפוע הופכי ונגדי. ואם יש לנו שתי נקודות, אז אנחנו יכולים כבר לחשב את השיפוע שלהם. השיפוע של AB זה 6 פחות 3 חלקי 0 פחות 4, אז זה מינוס 3 חלקי 4 פה. ולכן השיפוע הופכי ונגדי פה יהיה 4 חלקי 3. אוקיי, מעבר לזה גם, עכשיו שאני מסתכל על זה, אני גם יכול למצוא את המשוואת ישר BC ואת משוואת ישר AD, כי פה יש לי שיפוע ויש לי נקודה. אז או שאני פשוט אגיד שהשיפוע הוא 4 חלקי 3, והחיתוך עם ציר ה-Y הוא 6, אז הנה יש לי משוואת ישר, או אם אתם רוצים, אתם יכולים להשתמש בנוסחה של מציאת משוואת ישר, אז Y פחות 6, שווה ל-4 חלקי 3, x פחות 0. כלומר, הצבנו בעצם נקודה ושיפוע. אז y פחות 6 שווה ל-4 חלקי 3, x, נעביר את ה-6 אגף, ובינתיים מצאתי את משוואת הישר AD. אז פה כבר מצאנו את זה, ואנחנו ממשיכים. אז מצאת השיפוע של AB מצאתי, ומצאת משוואת הצל AD גם מצאנו, יופי. עכשיו הם אומרים לנו שמשוואת אלכסון BD, הישר הזה פה, אני אסמן לי אותו, ואת הכל בעצם אני רוצה להכניס לתוך הסרטוט. כי אם זה לא היה לסרטוט, אנחנו לא נראה מה אנחנו יכולים לעשות, ואז איבדנו את כל הפואנטה. המטרה של הסרטוט זה בעצם לעזור לנו לפתור את השאלה. עכשיו שאני מסתכל על זה, שאני רואה את משוואת הישר DB, אז אני יכול לקחת את הישר הזה ואת הישר הזה, ולהשוות ביניהם. עוד לפני שאני אפילו קורא את השאלה, אני רואה שזה יכול לגלות לי את הנקודה D, אז למה לא? בואו נשווה אותם. ואם אני יכול לגלות משהו, לא הייתי מחכה, הייתי מגלה אותו ישר. אני אעביר את החצי X אגף, אני אעביר את ה-6 אגף במינוס, 1 פחות 6 זה מינוס 5, ו-4 חלקי 3 פחות חצי זה 5 שישיות X. אנחנו רוצים עכשיו לחלק ב-5 שישיות, ואז אנחנו נגלה ש-x שווה מינוס 6. אז נציב פה
מינוס 6, ואם אני רוצה לגלות את ה-y, אני פשוט אציב במשוואת ישר. אני יכול להציב למשל פה ב-x מינוס 6, אז ה-y יהיה שווה לחצי כפול מינוס 6 ועוד 1, ושאנחנו מציבים את ה-x, אנחנו בעצם יכולים לקבל בחזרה את ה-y. חצי כפול מינוס 6 זה מינוס 3, מינוס 3 ועוד 1 זה מינוס 2. אנחנו גם נסתכל ונראה שהמיקום של הנקודה D הוא הגיוני. עכשיו אם תשימו לב, אני קיבלתי גם X שלילי וגם Y שלילי, אז זה הגיוני המיקום שלו על פי הסרטוט. מצא את D, יופי, מצאתי, בוא נראה מה הם רוצים. עכשיו הם רוצים שלחשב את שטח המלבן. לחשב את שטח המלבן, מה שאני יכול לעשות זה פשוט צלע כפול צלע. אני קודם כל אבדוק אם יש צלעות שמקבילות לצירים, כי אז אני אוכל לחסוך לעצמי דיסטנס. אבל במקרה הזה, כמו שאני רואה, אין שום צלע שמקבילה לצירים, אז אנחנו נעשה דיסטנס כפול דיסטנס ונסיים את השאלה. אז בואו נתחיל עם דיסטנס של AB. נחשב צלע אחת של המלבן. דיסטנס של AB בעצם שווה ל... על פי הנוסחה X פחות X, כלומר 0 פחות 4, ו-Y פחות Y, 6 פחות 3, אז הדיסטנס של AB זה בעצם 16 ועוד 3 בריבוע 9, סך הכל שורש 25, ושורש 25 זה 5. אז גילינו צלע אחת של המלבן, ואנחנו ממשיכים לצלע של AD. אז הצלע של AD, אם נחשב דיסטנס, זה בעצם יהיה Y פחות Y או X פחות X, לא משנה, 6 פחות פחות 2 הופך לפלוס, אתם רואים יש פה מינוס. אז אם נעשה מינוס מינוס זה הופך לפלוס. ו-x פחות x גם עוד פעם הופך לפלוס. אז כאן זה יוצא 8 בריבוע ועוד 6 בריבוע, סך הכל יוצא שורש 100 ולכן זה 10. עכשיו אני יכול להגיד שהשטח מלבן הוא בעצם צלע כפול צלע, כלומר 50 יאחר, וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 3, אנליטית מעגל. נתון מעגל שמרכזו M בנקודה 2, 3, אני אוסיף את זה לסרטוט, והישר Y שווה מינוס 2X, ועוד 17 משיק למעגל בנקודה. עכשיו, אם אומרים לכם משיק במעגל, זה אומר שיפוע הופכי ונגדי, כי בין הרדיוס למשיק תמיד יש 90 מעלות, ולכן השיפוע פה יהיה חצי, כי זה הופכי ונגדי ל-2. עכשיו, אם כבר יש לי נקודה ושיפוע, אני לא אחכה, אני כבר אבנה משוואת ישר. אז אני יכול להגיד לפי הנוסחה של משוואת ישר, y פחות 3, אני לוקח את הנקודה הזאת, שווה לשיפוע חצי x מינוס 2. אז y מינוס 3 שווה לחצי x מינוס 1 פלוס 3, y שווה לחצי x פלוס 2. יופי, מצוין. אז יש לנו גם את המשוואה הזאת. זה דברים שאני עושה על אוטומט. אם אני יכול לגלות משהו, אז אני מגלה אותו עוד אפילו לפני שאני קורא את השאלה. עכשיו, יותר מזה, עכשיו תשימו לב מה קורה, יש לי פה שני ישרים. מה אנחנו יכולים לעשות עם שני ישרים? דבר אחד, אנחנו יכולים להשוות ביניהם ולמצוא את הנקודת חיתוך. אז אם כבר גיליתי את הישר, בואו נשווה אותם, נראה מה קורה. מינוס 2x פלוס 17. אז אני אעביר את המינוס לפה, הוא הופך לפלוס. נכון, אנחנו מעבירים את המינוס 2x, הוא הופך לפלוס באגף האחר. אני אעביר את ה-2, הוא הופך למינוס, אז יש לנו 17 פחות 2, זה 15. ואני אחלק ב-2.5, שזה ייתן לנו x שווה 6. אבל אם גילינו כבר חצי מהנקודה, אז בואו כבר נגלה את החצי השני. אנחנו נציב את ה-x באחת המשוות, זה לא משנה באיזה. למשל, אם אני אציב אותו פה, אז חצי כפול 6 ועוד 2 זה 3 ועוד 2 וזה יוצא 5. עכשיו, כל הדברים האלה שאני עושה הם אוטומטיים, כי אם אני רואה שתי נקודות, אני עושה שיפוע, אם אני רואה שני ישרים, אני חותך, נקודה ושיפוע, אני מוצא משוואת ישר, זה הכל די אוטומטי. עכשיו אנחנו יכולים לקרוא את השאלה. מצא את משוואת AM, מצאנו, מצא את שיעורי נקודה A, מצאנו, ועכשיו הם רוצים שאנחנו נמצא את משוואת המעגל. עכשיו, בשביל למצוא משוואת מעגל, קודם כל אני ארשום לכם את הנוסחה, שיהיה לכם יותר נוח לראות את זה. זאת משוואת המעגל, כאשר מרכז המעגל הוא AB, ואם זה 2 ו-3, אז תמיד זה יהיה פה במינוס. y מינוס 2, y מינוס 3, זה בדיוק ה-2 וה-3 האלה פה. מגיעים לפה. ומכאן אנחנו יכולים לעבוד בשני דרכים. הדרך הראשונה בעצם היא להציב נקודה. אני יכול לקחת את ה-6,5 ולהציב אותה פה במשוואת המעגל, ואנחנו נגלה אוטומטית את הרדיוס. אופציה נוספת, אנחנו יכולים לחשב דיסטנס, וגם אנחנו נגלה את הרדיוס.
אני מעדיף להציב נקודה כי זה יותר פשוט. אז אני אציב את הנקודה 6.5 במשוואת המעגל, ולכן זה יהיה 6 פחות 2 בריבוע. הצבתי את ה-x איפה שה-x, את ה-y אני אציב איפה שה-y, וגילינו שהרדיוס בריבוע שווה ל-4, 4 בריבוע זה 16, 2, 2 בריבוע זה 4, והרדיוס בריבוע שווה 20. אז משוואת המעגל שלנו, אחרי שגילינו את מרכז המעגל, ואחרי שגילינו את הרדיוס, נראה ככה. יפה. סיימנו את ב', בואו נמשיך לסעיף הבא. הישר x שווה 2 חותך את המשיק בנקודה b, כמתואר בציור. עכשיו, זה הישר x שווה 2, x שווה 2 זה בעצם ישר שנראה ככה. הוא בעצם מקביל לציר ה-y והוא מונח לציר ה-x, והדבר היחיד שמשתנה בו זה ה-y, כי הוא עולה ויורד. זה אומר שה-x נשאר קבוע. אז אם ה-x פה 2, והמשוואה זה x שווה 2, אז גם פה הוא 2, וגם פה, וגם פה, וגם פה. לאורך כל הישר תמיד ה-x שווה 2. ואם כבר גילינו את המשוואה של הישר, אז אנחנו יכולים למצוא נקודת חיתוך. או אנחנו פשוט נציב את ה-2 הזה, הרי הישר נמצא שם, הישר עובר. אז אני יכול לשאול, אם ה-x שווה 2, כמה y יהיה שווה? אז y שווה מינוס 2 כפול 2 ועוד 17, זה יוצא 13, וגילינו את ה-y. בעצם הצבנו x כדי לקבל y. אז מצאנו את שיעור הנקודה b, ועכשיו הם רוצים שנחשב את שטח המשולש AMB. את השטח של המשולש הזה פה. עכשיו, לפני שאני רץ לדיסטנס, אני רוצה לבדוק קודם כל אם אנחנו יכולים לעשות את זה בדרך יעילה יותר. אז למשל, אני רואה שזה מקביל לאחד הצירים. 13 פחות 3 זה 10, ולכן האורך של הצלע MB שווה ל-10. עכשיו אני יכול להוריד גם גובה. מ-x2 עד x6 התקדמנו 4, ולכן השטח הוא 10 כפול 4 חלקי 2. שטח משולש בסיס כפול גובה חלקי 2. קיבלנו 20 יחר וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 4, חקירת פונקציה רציונלית. אז קודם כל, תחום הגדרה אנחנו צריכים לזכור בעל פה, יש לנו x במכנה, אז אנחנו אומרים x לא שווה ל-0. הסימפטוטה זה תמיד אותה הסימפטוטה, x שווה ל-0. תמיד תחום ההגדרה זה x לא שווה ל-0, והסימפטוטה האנכית זה x שווה ל-0, זוכרים בעל פה. ומצא את השיעורים של נקודות הקיצון של הפונקציה, אז אנחנו צריכים לגזור את הפונקציה. עכשיו, הנגזרת של מינוס 4x זה מינוס 4. הנגזרת של פונקציית מנה, אנחנו מוסיפים מינוס, ומינוס מינוס זה פלוס, ואת ה-x הופכים ל-x בריבוע. הנגזרת של 3 זה 0, אז סיימנו את הנגזרת. עכשיו צריך להשוות ל-0 כדי למצוא נקודות קיצון. אז אני אשווה את זה ל-0, אני אעביר את המינוס 4 אגף. אני אחלק ב-1, ועכשיו אנחנו נעשה כפל בהצלבה. אז 4 כפול x בריבוע שווה 1 כפול 1, מחלקים ב-4 המקדם של ה-x, ואז x בריבוע שווה רבע, אני אעשה שורש, וגילינו שתי נקודות קיצון, פלוס מינוס חצי. יפה, עכשיו אנחנו צריכים לגלות עוד כמה דברים. אחד, אני רוצה למצוא בעצם את ה-y של הנקודות קיצון, ודבר שני, אנחנו רוצים למצוא את סוג הקיצון ואת התחומי העלייה והירידה. אז קודם כל נציב בפונקציה חצי ומינוס חצי, ואנחנו נראה כמה אנחנו מקבלים. אז אם אני אציב בפונקציה חצי, בפונקציה המקורית, לא בנגזרת, אז אנחנו נגלה שזה מינוס 1, ואם אני אציב מינוס חצי, אנחנו נגלה שזה 7, ואז יש לנו כבר את הנקודות קיצון המלאות. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות זה תחומי העלייה וירידה. ובתחומי העלייה וירידה, מה שאנחנו רוצים זה להציב גם את האסימפטוטה האנכית ב-0, גם את הנקודת קיצון ואת הנקודת קיצון השנייה, שאנחנו יודעים שהשיפוע שם הוא 0. לפני מינוס חצי, למשל, אני יכול להציב מינוס 1, בין 0 למינוס חצי אני יכול להציב מינוס רבע, פה אני אציב רבע ופה אני אציב 1, ועכשיו אנחנו פשוט נציב בנגזרת כל אחד מהמספרים האלה, ואנחנו נראה מה אנחנו מקבלים. כל זה מציבים. עכשיו אתם יכולים להציב את זה גם במחשבון. אני אראה לכם את הדרך המלאה. אני אציב פה מינוס 1, מינוס 4 ועוד
1 חלקי מינוס 1 בריבוע, זה יוצא מינוס 4 ועוד 1, זה יוצא שלילי. אז אם אני שם מינוס 1, זה שלילי. אם אני אשים מינוס רבע, זה יהיה מינוס 4 ועוד 1 חלקי מינוס רבע בריבוע, זה 16, קיצר זה יוצא 12, זה יוצא חיובי. מינוס פלוס מינימום. אותו דבר אנחנו חוזרים על התהליך, זה יוצא חיובי, זה יוצא שלילי, הבנו, וזו נקודת מקסימום. אז עכשיו גילינו גם את הסוג קיצון, תחום עלייה וירידה. אני רק יכול להסתכל פה, ואז אני צריך לרשום תחום עלייה, תחום ירידה, אם ביקשו מאיתנו. בואו נראה מה עוד. אז מצאנו, קבענו את הסוג, ואז הם שואלים אותנו אם גרף הפונקציה fx חותך את ציר ה-x. אז אני יודע ש-x שווה מינוס חצי ב-7, פה יש לי נקודת קיצון 1 במינוס חצי 7, ועוד נקודת קיצון בחצי מינוס 1. זאתי גיליתי שהיא מינימום, היא נראית ככה, וזאתי מקסימום, היא נראית ככה. אז זה לא חותך את ציר ה-x. זה לא מגיע, אני רואה פה זה יורד למטה, פה זה עולה למעלה, אין לנו נקודת חיתוך עם ציר X, ולכן התשובה היא לא. איזה גרף מארבעת הגרפים מתאר את הפונקציה? אז אנחנו רגע ראינו איך הוא נראה, זה נראה ככה, מינימום ואז מקסימום, פחות לא ככה, ככה, כמו גרף 3, וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 5 אינטגרל, נתונה הפונקציה y שווה x בריבוע, מינוס 3x פלוס 6, ונתון ישר המשיק לגרף הפונקציה בנקודה A, ששם ה-X שווה 3. א', הם רוצים שאנחנו נמצא את שיפוע המשיק, אז קודם כל מה שאני צריך לעשות זה לגזור. אם אומרים לכם את המילה משיק, אז אנחנו צריכים לעבוד עם הנגזרת שלנו, כי שם אנחנו יכולים לגלות את השיפוע. אז גזרתי את הפונקציה 2X מינוס 3, ואני רוצה להציב את ה-X של הנקודה A, ויצא 3. אז אני יודע שפה השיפוע הוא 3. עכשיו הם רוצים שנמצא את משוואת המשיק, אבל בשביל משוואה אנחנו צריכים גם שיפוע וגם נקודה. אז אנחנו רוצים לגלות את ה-y. בשביל לגלות את ה-y, אנחנו רוצים להציב את ה-x לא בנגזרת, בפונקציה המקורית, כי רק שם יש y. אז 3 בריבוע, מינוס 3 כפול 3 ועוד 6. אז גילינו 6. ומפה רק נותר לנו זה להציב בנוסחה של המשוואת ישר. אז יש לי y פחות ה-y של הנקודה, שיפוע x מינוס x, זה פלוס 6, ואחרי שהעברתי את המינוס 6 אגף, זה הפך להיות מינוס 9 פלוס 6, וזה מינוס 3, ויש לנו את משוואת הישר. אז מצאנו את המשוואה, ועכשיו הם רוצים שנמצא את שיעורי נקודות החיתוך של המשיק עם ציר X, אז אנחנו רק צריכים להשוות את המשיק ל-0. כלומר, אנחנו נציב ב-Y 0, ואז אנחנו נמצא את ה-X שמתאים. נעביר אגף, X שווה 1. יפה, אז מצאנו גם את הנקודת חיתוך של המשיק. עכשיו בוא נראה מה הם רוצים. חשב את השטח המקווקו בציור. השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה fx על ידי המשיק, קיצר, במילים אחרות הם רוצים את כל השטח הזה שנמצא פה. עכשיו בואו נחשוב, אנחנו יכולים לפצל את השטח אם אנחנו רוצים, ולחשב בנפרד פעם אחת את השטח הזה ופעם אחת את השטח הזה, אבל לדעתי יהיה לנו יותר עבודה במקרה הזה. אני מעדיף, אם אני רוצה לחסוך לעצמי עבודה, אני יכול לחשב את כל זה במכה, כי אם תשימו לב, לאורך כל הדרך הפונקציה העליונה היא אותה פונקציה עליונה, והמשיק לאורך כל הדרך הוא הפונקציה התחתונה, ואז אנחנו יכולים לעשות עליונה פחות תחתונה, ואז את השטח של המשולש הזה אנחנו יכולים לחסר בלי בעיה, כי אני יכול למצוא את המשוואה, את החיתוך של המשיק עם ציר ה-Y, זה מינוס 3. אם אנחנו נשים ב-X 0, ונציב את ה-0 הזה במשוואת המשיק, פה זה יהיה מינוס 3. לכן השטח של המשולש הקטן הזה פה יהיה האורך כפול הרוחב חלקי 2. אז השטח של המשולש הקטן הזה פה הוא 1.5, אז נעשה הכל במכה. נוריד את השטח הזה כי כבר ספרנו אותו באינטגרל למרות שאנחנו לא אמורים, כלומר נעשה לכל זה שטח. נחסר את הקטן הזה פה ונקבל את ההפרש, ואז במקום לבצע כמה אינטגרלים נוכל לבצע אינטגרל 1. אז בואו נתחיל לבנות את האינטגרל. קודם כל התחלנו ב-0. אנחנו מתחילים פה ב-0, עד x שווה 3, כאשר לאורך כל הדרך זאת הפונקציה העליונה שלנו, x בריבוע מינוס 3x פלוס 6, פחות
המשיק, שזה 3x מינוס 3, וכל זה dx. יפה, עכשיו לפני שאנחנו עושים אינטגרל, אנחנו רוצים לסדר את הפונקציה, כי חבל סתם לעבוד קשה ולעשות אינטגרלים לכמה דברים ואז לחבר. אני מעדיף להגיד שזה מינוס 3x, זה פלוס 3. נעשה עוד חיבור קטן. אז יש לי x בריבוע. מינוס 3 מינוס 3 זה מינוס 6x. 6 ועוד 3 זה 9. ועכשיו שזה מסודר, אני רוצה לעשות את האינטגרל. אז זה x בשלישית חלקי 3, מינוס 6x, מעלה את החזקה. אתם רואים, פה היה בריבוע, העליתי את החזקה ב-1, חילקתי בחזקה החדשה. פה, העליתי בחזקה וחילקתי בחזקה החדשה, ואם זה מספר, אנחנו פשוט מוסיפים x. עכשיו, אחרי שעשינו את האינטגרל, אז שימו לב מה יש לנו. יש לנו פה קודם כל את שלב הסידור, אחר כך שלב האינטגרל, ועכשיו יש לנו את שלב המשקפיים, כלומר אנחנו עושים הצבה. קודם כל אנחנו מציבים את המספר הגבוה, 3 בשלישית חלקי 3, מינוס 6 כפול, מציבים, אחר כך מציבים את ה-0, יוצא פה 0, זה יוצא 9, פחות, זה יוצא 3, פחות 27 ועוד 27, יוצא ממש נחמד, כל השטח הזה בעצם יוצא 9, 9 יחר. אבל אמרנו שהשטח כולו הוא ירוק, אבל אנחנו לא רוצים את השטח האדום, שיצא לנו 1.5. אז השטח האמיתי יהיה 9 פחות 1.5, כלומר 7.5 יחידות ריבועיות. וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 6, בציור שלפניך מתואר גרף הפונקציה y שווה מינוס חצי x בריבוע ועוד 6, ברביע הראשון, ישר המקביל לציר ה-x, חותך את גרף הפונקציה בנקודה a, ואת b, את ציר ה-y ב-b, אז ה-x פה הוא 0, או ראשית הצירים, ומהו שיעור ה-x של הנקודה a, שבעבורו המכפלה a-b, כפול b-o, היא מקסימלית. אז קודם כל בשאלות מקסימום ומינימום, אנחנו רוצים להגדיר t, או להגדיר x, איך שאתם מעדיפים, אני אוהב להגדיר t, ואם ה-x הוא t, תמיד ה-y הוא מינוס חצי t בריבוע ועוד שש, הפונקציה עצמה. כשאנחנו זזים ימינה ושמאלה, ה-y לא משתנה. לכן פה, ב-b, אני יכול להגיד שזה t מינוס חצי t בריבוע ועוד 6. עכשיו הם רוצים את המכפלה המקסימלית, אז בואו נבנה לזה את הפונקציה. האורך הראשון הוא x ימני פחות x שמאלי. פה בטעות שמתי t, אבל זה 0. אז האורך הוא t, ימין פחות שמאל. והאורך של OB הוא y עליון פחות y תחתון, שזה בעצם מינוס חצי t בריבוע ועוד 6. עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה לסדר, לפני שאנחנו גוזרים. אז זה מינוס חצי t בשלישית ועוד 6t, והם רצו מקסימלי, אז בואו נגזור, נשווה ל-0, נמצא נקודות קיצון. אז אם אני גוזר, ה-3 עובר קדימה, חצי כפול 3 זה 1.5, וה-6t הופך ל-6, ומפה אנחנו משווים ל-0. 6, העברתי את זה אגב, פשוט אז הוא הופך לפלוס, מחלק ב-1.5, t בריבוע שווה ל-4, ואז t שווה פלוס מינוס 2, אם אנחנו נעשה פעולה של שורש. עכשיו, אנחנו לא ניקח את המינוס, כי הם אמרו לנו שזה ברביע הראשון, והטי ממוקם פה כמו שאתם רואים, אז הוא לא יכול להיות מינוס 2, הוא חייב להיות 2, אבל עדיין אנחנו חייבים לעשות את הטבלה, כי אנחנו רוצים לראות שבאמת זה יוצא מקסימום כמו שהם אמרו. אז אני אציב פה 2, ונגיד 1 ו-3, אני אציב לפני ואחרי, לראות מה קורה. את ה-1 אני אציב בנגזרת, זה יוצא מינוס 1.5 כפול 1 בריבוע ועוד 6, זה יוצא פלוס. אחר כך אני אציב את ה-3, זה יצא מינוס. ולכן, כמו שהם ביקשו, זה באמת יוצא מקסימום, וסיימנו את סעיף א'. ואנחנו יודעים ש-2 ייתן את הערך המקסימלי. עכשיו לגבי סעיף ב', הם רוצים את הערך המקסימלי של A, B ו-B-O בעבור ה-X שמצאנו. אז כל מה שאנחנו רוצים לעשות זה פשוט להציב במשוואה הזאת את ה-2 שמצאנו. אז הערך המקסימלי שלהם יהיה 2 כפול מינוס חצי כפול 2 בריבוע ועוד 6, שזה בעצם יוצא מינוס 2 ועוד 6, זה 4, זה יוצא 8, הייתי גם יכול להציב את זה פה, זה לא משנה, וזהו, זה הערך 8.
גם הייתם יכולים להציב בשרטוט מפה לפה, אנחנו יודעים שה-T הוא 2, הייתם מגלים שהאורך הזה הוא 4, הייתם עושים זה כפול זה, אותו דבר בדיוק. הפתרון בגרות שהרגע עשיתי הוא חלק מרשימה ארוכה של פתרונות בגרות, אז צירפתי לכם את הלינק למטה, תוכלו לראות את כל ההסברים שאני עושה, ותהנו.